היי, סבא יואל, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה? קום! אוקיי, שימו לי בר מצווה! הודיה לי אליה, ינון תואר, אביבי יונתן, ודוד הקטן. לא ראיתי אף פעם ינון כזה. לא. ינון לא מפספס, לא שחרית ולא מנחה ולא ערבית. אז אין מצב, זה בר מצווה רק לכיתה. הוא חייב להביא גם את כל המשפחה. מתכנת לנו דברים. תורה, חברים. גם אלוף ובריסה ומוכשר בתחביבים. מועצת התלמידים ונמצא בגני הילדים. לינון יש בר מצווה ולכבודך כאן כולם חוגגים. תמיד כולם ידעו שאתה ילד נשמה, והיום אתה חוגג פה בר מצווה. תגידו האם ראיתם את ינון בשמונה בכיתה? עונים לי. ודאי, הוא ישן במיטה. שתגשים את כל החלומות. אם צריך קלה, נוח לראות. את כל הטוב מאחלים. אוהבים המשפחה והחברים. אם את צריכה עזרה כמובן. תבקשי מינון בלי שאלות ומוכר. ינון מתחשב, מצחיק וגם רגיש. צריך לזכור מספר. ינון הוא האיש. תגידי, איך נבראו בני אדם? מה זאת אומרת? אלוקים ברא אותם. אלוקים ברא את אדם וחווה, וככה הם נוצרו בני האדם. טוב, אבא, כן, מה אתה רוצה? איך נבראו בני האדם? שמע, זה התחיל מקופים, ואז זה היה אבולוציה, ואת כל הגלגלות. טוב, אמא, כן מתוק. אבא אמר משהו אחר. מה הוא אמר? שבני האדם נבראו מקופים. לא, אני דיברתי בכלל על המשפחה שלי, והוא דיבר על המשפחה שלו.